על המקבילים יעלה ויבוא איוון איוונקוב מבלארוס, אלוף העולם בקרב רב ואלוף אירופה על הנייר, המתעמל הכי טוב שהיה כאן בתחרות, למרות שאתמול דורג רק במקום השני ובעצם הפסיד את התחרות לקורופצ'ינסקי. כן, גם זה קורה, דני, הוא פותח באלמנטים פשוטים, לא כל כך קשים. בסך הכל מדובר במתעמל מאוד קלאסי, עובד יפה מאוד, וללא ספק התחרה על המדליה האולימפית באטלנטה. אתמול הוא הרוויח $1,000 בעבור המקום השני, היום הוא עובד בחינם, אולי בגלל זה הוא לא כל כך התאמץ. כן. קצת שחרור מתח, אתמול הוא הפסיד או פספס על סוס הסמוכות, וזה בעצם מה שפגם בכל התחרות שלו. הנה הוא מסיים פה בדאבל בקיפול. מתאמנת 6 שנים, מקום שני בסין. אנחנו חוזרים.